זהו, יצאנו לדרך, אחד על אחד, עלה על אחד על השני, לא נורא. עורך דין יורם שפטל, ערב טוב. ערב מצוין. לך ולצופינו הרבים. הגעת לכאן מקיסריה, נכון. קר בחוץ צריך לומר. כן, אבל באוטו לא קר. יש חימום טוב וזה, זה בסדר, אין טענות. הסרטון שראינו קודם בפטריוטים עם מנחם בגין בטוח קצת חימם לך את הלב. כן, זה נכון, ודווקא מה ששמתי לב, אני זוכר היטב, זה הערב של המהפך הקדוש. תפשין למד זין, כפתת בייר. יצאנו לחירות פעם שנייה, נפטרנו מאנגלים, ובאותו היום נפטרנו ממפאי. ומה שאז אני זוכר, שבגין, אני הייתי בן 28, בגין בן 64, הוא היה נראה לי כל כך מבוגר, ואילו היום התהפכו היוצרות, אני 8 שנים יותר מבוגר ממה שבגין בתמונות הללו, ולכן הוא נראה לי פתאום כל כך צעיר, מה שהשנים עושות. מה שהשנים עושים. אבל את הערב הזה אני לא אשכח אף פעם בחיים. אף פעם בחיים אני לא אשכח את הערב הזה. בהחלט תקופה ובהחלט מנהיג יוצא דופן, ואתה יודע, אני גם שמעתי את ההשוואות שלך ואמרת שנתניהו הנכון, אני אמרת גדול מכולם, לא? או שהתבלבלתי? לא, הפוך אמרת. תראה, נתניהו הוא בלי ספק המוכשר, בעל ה-IQ הכי גבוה, מכל ראשי הממשלה וכנראה מכל חברי הכנסת שקיינו אי פעם בכנסת. אבל בגין הוא המנהיג שהיה במדינת ישראל מאז הקמתה וגם בדרך להקמתה. כי כמפקד האצ"ל, כמובן לא לבד, אבל כמפקד האצ"ל יש לו את התרומה האישית הכי גדולה להכרזת השלטון הבריטי ביום העצמאות שלנו, שהוא מסתלק מארץ ישראל בגלל מה שהם בחוצפתם קוראים הטרור של הארגונים היהודים הקיצוניים, כלומר האצ"ל והלח"י. כלומר, הוא סיים יותר מכל אחד אחר 1878 שנות גלות. לאחר מכן, שבוע לאחר שהוא נכנס בפעם הראשונה לממשלת ישראל כשר בלי תיק, 4 ימים לפני פרוץ מלחמת ששת הימים, הוא ויגאל אלון מביאים את הממשלה, בניגוד לדעתו של דיין, להחליט על שחרור ירושלים. ובשנת תשלס, כפי שכבר אמרתי, הוא שחרר אותנו מהדיקטטורה של מפאי, וגם שחרר את ישראל השנייה במרכאות, היא ישראל הראשונה, מהכבלים של מה שהיה נקרא, ולא בצדק, ישראל הראשונה. כלומר, 4 הישגים ששום מנהיג ישראלי ציוני, מראשית ההתיישבות הציונית בארץ, לא יכול לסקוף לעצמו 4 הישגים כל כך אדירים וכבירים. כן, לגמרי. תשמע, יש הרבה פנטזיות ברשת, אני חייב לומר לך, אני קורא כאן תגובה של פני בן דהן, במה שאתה מכנה ורבים בעקבותיך, ספר הפנים, היא כותבת 50 מנדטים לנתניהו, אז טוב, 50 מנדטים לא יהיו זה בוודאות, אבל מה הערכה שלך, לאיפה אנחנו הולכים? אני חושב שאנחנו נעמוד סביב המספר של הבחירות האחרונות, כלומר, משהו בין 35 ל-36, 7 ואולי אפילו 8. זאת אומרת, אתה אומר, ירידה לא תהיה, אולי תהיה עלייה. בגדול. בגדול, אותה תוצאה או אפילו שיפור מה. דבר אחד אפשר לראות כבר עכשיו. תראה, ערוץ 12 לעולם בסקר שקר שלו לא ייתן לנתניהו 61. אבל גם בסקר שקר שהערב ראיתי, 59 לגוש הימין עם בנט, זה יוצר תרחיש בניגוד להבל של אברמוביץ' שלא ניתן בשום פנים ואופן להרכיב ממשלה בכנסת כזאת, והיא לא תהיה כזאת, היא תהיה יותר טובה, אבל גם בכנסת כזאת אי אפשר להרכיב ממשלה בלי נתניהו. מה עוד? שאין לי ספק שמרץ וכחול לבן, לפחות אחת מהן, לא תעבורנה את אחוז החסימה.
אהרוני כאן כותב אם יש סיכוי לעריקים אחרי הבחירות במידה ולא יהיה 60. שמעתי, אולי, לך תדע. שמעתי היום את ברדוגו, ובדרך כלל הוא מאוד מימן במקורות שלו, שאומר שבעשירייה הראשונה של תקווה חדשה, ענאי עתיק ונבח, יש לפחות שלושה שיעברו מיד לליכוד אחרי הבחירות. האוזר הנדל, אתה מאמין שהם מסוגלים לעשות את זה, הם לא עשו את זה פעם? הוא לא נקב בשמות, אני לא יודע מי. לא, אני לא חושב שהאוזר והנדל ייתנו ממשלת 61 לנתניהו. אני לא חושב ככה. שנית, אני בכלל לא בטוח שגידי סכינאי לא יצטרף, משום שאם המצב, כפי שאמרתי, יכול להיות רק כזה, או נתניהו מרכיב ממשלה, או הולכים למועד ה'. למה הולכים למועד ה'? בגלל גידי סכינאי. זה תהיה התרסקות מוחלטת שלו, ולכן הוא לא ייתן שזה יקרה, אלא יזחל, כן, יזחל לתוך ממשלתו של נתניהו. אתה גם שותף להערכה שאם יש 61 ללא גידי, ללא גדעון סער, למי שלא הבין, אז נתניהו לא יכניס אותו. אז נתניהו? לא יכניס אותו לממשלה. לא, ברור שלא. ברור שלא. ברור שלא. אולי הוא יכניס ח"כים מהסיעה שלו, אבל לא אותו. אבל לא אותו. כן. לא יודע אם ראית... כל עוד נתניהו בשטח, גדעון סער, גידי סכינאי, לא יהיה שר בממשלת ישראל. הוא בדין. הייתי רוצה לענות על זה, אין לי מושג, אבל זה לא שייך עכשיו, אתה יודע, זה שייך לדברים אחרים, אין לי מושג הזה, ולא יודעת. אבל תשמע, אני חייב שוב לגעת בנושא של מנדלבליט, כי זה לא עוזב אותנו הסיפור הזה. מרימים תוכנית כלכלית, רוצים לעזור לאזרחי ישראל, רוצים לחלק 750 שקל, שזה לא הרבה, אבל אתה יודע. דרך אגב, עשו את זה פעמיים, נכון, שלוש, נכון, ארבע פעמים, נכון, במשך תקופת הקורונה. זה שוחד בחירות, כי הוא פגע רע, האיש הזה הוא פגע רע, והוא מנצל את כוח המשרה, משתמש לרע בכוח המשרה, שדרך אגב, זה לכאורה עבירה פלילית, מסוג אבון, שעונש המאסר עליה הוא שנתיים, הוא מנצל את תפקידו, משתמש בו לרעה, כדי לעשות הכל, את מה שהוא לא הצליח עד עכשיו לעשות, אפילו באמצעות כתב חשדות וכתב אישום, כדי לסכל את נתניהו כראש ממשלה. חד וחלק, אין שום דרך אחרת לפרש את המעשים שלו, כי שוב אני אומר, נדמה לי שלוש פעמים, אבל לפחות פעמיים, מענק כזה וגם יותר גדול ניתן במשך מתקפת הקורונה ההרסנית מבחינה כלכלית גם לכל אזרח במדינת ישראל. אני עוד זוכר היטב שבפעם האחרונה שזה נעשה, אז הייתה ביקורת למה לכל אחד, והייתה תנועה שלמה שכל אלה שלא צריכים את ה-750 שקל האלה, שיתרמו אותם לאיזושהי מטרה וכולי. לכן לבוא ולומר שה-750 שקל האלה לכל אזרח הם שוחד בחירות, זה מעשה נבלה, זה רמייה, זה שימוש לרע בכוח המשרה. האיש הזה הוא פגע רע, אין דרך אחרת להגדיר אותו. פגע רע. כן, והפגע רע הזה, כמו שאתה מגדיר אותו, אני די מתחבר אגב למילים האלה, כי כל דבר שהוא עושה כמעט זה הכל רע ורע ורע, ונראה גם דווקא מה שנקרא לאחיס אצלנו. אבל תשמע, הוגשו עתירות בין השאר של איתמר בן גביר לפסול את הרשימה המשותפת, ולפסול את מספר 7, שכולם ראו את האמירות שלה. והוא היום אומר, אין מספיק ראיות, זה לא מספיק כדי לפסול. לא פוסלים. תראה, הוא כבר הוכיח את עצמו בסבבים קודמים כלמעשה עושה דברה של השפלה והבזויה שבחקיות, איבא יזבק. איבא יזבק. הוא גם הגן על זכותה במרכאות כפולות ומכופלות, בניגוד לסעיף 7א לחוק יסוד הכנסת, שעוסק מפורשות באיסור התמודדות בבחירות למי שלא מקבל את מדינת ישראל כמדינה יהודית, למי שתומך בטרור, למי שתומך במאבק מזוין נגד מדינת ישראל. הכל מה שהרפש האנטישמי הזה, הגברת היזבק הזאת מייצגת, והוא עמד על הרגליים האחוריות שהיא תהיה בכנסת ומיכאל בן ארי לא. תגיד לי יורם, אנחנו עוסקים כאן בנבחרי ציבור, באנשים שהציבור בוחר אותם.
איך זה מגיע לרמה כזאת של ועדת בחירות ובגץ יכולים לפסול מועמד על אמירות? הרי זה לא הגיוני מבחינת, אתה יודע, איש נבחר ציבור, הציבור רוצה אותו. תראה, בגץ בכלל, כל המוסד הזה של בגץ, זה להעניק סעד למי שנרדף. אז אפשר בדוחק להבין את הסמכות, לא את ההחלטות, את הסמכות של בגץ, את הסמכות של בגץ, כשוועדת בחירות פוסלת רשימה או מועמד שרוצה להתמודד, אפשר להבין בדוחק את האפשרות שבגץ, כדי לשמור על זכות הבחירה וכיוצא באלה, זכות להיבחר, יהפוך את ההחלטה. אבל לא מתקבל על הדעת לחלוטין שמי שוועדת הבחירות אישרה אותו, בגץ יפסול אותו. זה לא מתקבל על הדעת לחלוטין. בגץ בא כדי להעניק סעדים ולא כדי לשלול את מה שכבר קיים. כן, טוב, איתן כאן כותב, האם ניר ברקת יהיה שר בממשלה הקרובה? 61, יהיה, אין פה משחקים. חוץ מזה, אני מאוד מעדיף שעל השאלה הזאת יעלה נתניהו ולא אני. כן, אבל אתה יודע... באולפנים, לא, לא, באולפנים... אמר שר האוצר ולא יצא, אבל לא הייתה ממשלה. באולפנים, המחבלו תקשורתיים, הספסוף האולפנים, כן, כל הזמן מרכיבים ממשלות ומפרקים ומכניסים את האול למשרד הזה ואת הזי למשרד ההוא וכיוצא באלה. כל מיני זיג זג זוג זג זיגים כאלה עושים שם באולפנים עם כל מיני שמות וכיסאות מוזיקליים. אני הרבה יותר צנוע. אני לא מרכיב ממשלה ולא משחק בכיסאות מוזיקליים עם שרים. כן, טל גוזלן כותב כאן כמו להגיד שארבעה הסכמי שלום והבאת החיסונים עם שוחד בחירות ביחס למנדל פצילת הכסף, יעל ברכה מזכירה, בעקבות כל סגר נתנו את חבילת המענק הזאת. זה היה גם קודם, היינו בתוך אחרי הקמת ממשלה. זה נכון, אבל באמת, על פי אותו היגיון מטורף, אפשר גם לומר שהחיסונים זה גם שוחד בחירות. והסכמי שלום גם? בוודאי, איזה שאלה, הרי זה נעשה רק לצורך בחירות. נכון. אין איזושהי מטרה אחרת. נכון, נכון, שום כלום. וזה די סמוך לבחירות. כן. נכון, גם ההכרה בגולן הייתה בחירות קודמות, אז בכלל כן, כן, בדיוק, יש פה קנוניה, אז כדאי כל הזמן בחירות, יש דברים טובים. הייתה קנוניה בין טראמפ לנתניהו בנושא של ההכרה בגולן. איך אומרים שפטל ביידיש הפסקה? האמת ש... גט שלופן, אני יודע מה. לא, לא, לך לישון, לך לישון. בוא נלך לישון כמה דבר. תראה, ביידיש פיל... הפסקה אומרים אונטרפישן. כן. כלומר... לא נתרגם. כן. אנחנו נצא להפסקה קלה מיד מיד. נשוב. חזרנו מהפסוקה ונתנו לנו פה בינתיים כל מיני אפשרויות למילה הפסקה. נראה לי ששלך הייתה הכי... ככה מתאימה, אבל... לא נחזור עליה. כן. טוב, תשמע מה כותב לנו גבי כאן, בוואטסאפ שלנו. כותב, תשים לב, זה אני דווקא מאוד אוהב את התגובה הזאת. מזל שהחיסונים לא הגיעו עכשיו, כי אז נתניהו לא היה יכול לחסן את הציבור, כי זה היה ממש שוחד בחירות. אני ממש לא הייתי מתפלא אם נניח באמת החיסונים היו מגיעים רק עכשיו, אז הוא היה אומר, בוא נחכה עד הבחירות, כן. ואחרי כן... נמשיך לחסן, כי הציבור לא יוכל לשפוט באופן אובייקטיבי עבור מי הוא רוצה להצביע כאשר יש את העניין של החיסונים. אפשר גם להגיד שנחסן קודם את השמאל. אם הימין מביא את זה, אז נחסן קודם את השמאל, ואז זה לא יראה. זה גם נכון. איזו הזיה, טוב. אני אמרתי, ואני חוזר ואומר את זה שוב, ואני אגיד את זה אין ספור פעמים. זה היועץ המשפטי הכי גרוע מקום המדינה, פגרה מעליך על שניים. רועץ המשפטי, כך אני מגדיר אותו. לא, אם המשפטי. כבר הפוקד המשפטי, הפוקד. משום שהוא נותן פקודות. כן. לא עצות. אבל מה אומרים, פקודה, מה אומרים על פקודה בלתי חוקית בעליל? טוב, עדיין... מתאים לפה, לא? כן, זה נכון, אבל עדיין, עדיין זה לא הגיע לפקודות להפעלת נשק, ברוך השם. טוב, כן, משה יעקובי כותב כך, בן גביר יותר נאמן ומוכשר מרוב החקים של הליכוד, מדוע בליכוד ובתקשורת הימנית לא נותנים לו מספיק גב? תגיד, הגב הזה שלא נותנים אולי זה רק עד לבחירות, מה הערכה שלך כל העניין פה? קודם כל אני רוצה לומר
שבן גביר ראוי לשבת בכנסת 10 מונים יותר מכל החקים של השמאל המוצהר, ובוודאי ובוודאי שיותר מכל החקים, כולל בראש ובראשונה ליברמן של ישראל ביתנו, וגם לא מעט מחברי הכנסת, גם של הליכוד ושל ש"ס ושל אגודה. כשהוא ייבחר, והוא ייבחר הפעם ללא צל צילו הקטן ביותר של ספק, כשהוא ייבחר ויהיה חק בכנסת הבאה, הוא מיד בתוך שבועות יבלוט בתור אחד החקים הכי פעילים, הכי מוכשרים והכי טובים שיש, שיהיו בכנסת הבאה. חד משמעית. חד משמעית. תגיד לי, קיבלו סתירה אנשי תקשורת בשמאל, וגם כל מיני שמאלנים ככה, שיצא היום מהבית הלבן שהראשון שביידן ישוחח איתו כאן בגזרה הזאת, זה יהיה נתניהו? קודם כל, ביידן, מאז שהוא נבחר, עדיין לא שוחח אפילו עם 10 ראשי רשות מבצעת בעולם כולו. עכשיו, מישהו שמה בקרב הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, פתאום שם לב שלא הייתה שיחה בין ביידן לנתניהו, ומאז כל יום, כל יום, אין חדשות במי מהאולפנים שלא מוזכר, סליחה, כן. לפחות פעם אחת, ביידן עוד לא צלצל לנתניהו, ביידן עוד לא צלצל לנתניהו. אז הנה התשובה. במזרח התיכון, הראשון שביידן ידבר איתו למגינת ליבם של המחבלים התקשורתיים, יהיה בנימין נתניהו, ראש ממשלת ישראל. תסכים איתי שיש כאן גם אמירה. כשיוצאים עם ההודעה כזאת, יש אמירה. אנחנו מחויבים קודם לישראל. והאמירה היא בדיוק שארצות הברית רואה את ישראל כהמדינה המעניינת אותה, הידידותית ובעלת הברית שלה במזרח התיכון. נקודה. למגינת ליבם של המחבל או תקשורתים שרצו מאוד שהשיחה הראשונה תהיה עם אבו אדולף מאזן. אוי כמה שהם היו... מיד, אתה לא היית רואה צהלה יותר גדולה על הפנים, על הפנים של יונית לוי מאשר הודעה. אותם אתה מזכיר לי אותם. ביידן דיבר אתמול עם אבו אדולף מאזן. טוב, מוטי כאן כותב, ערב טוב, אחוזי הצבעה של הליכוד היו מאוד נמוכים בבחירות. בסדר, נו. לא נכון, לא נכון בבחירות. תשמע, אני יודע מתוך הליכוד, שלפחות על פי הנתונים שלהם, כי אתה יודע, כי יש להם את הרשימת אנשים שהם יודעים שהם הצביעו ליכוד, הם טוענים שיש איזה 5 מנדטים בחוץ שלא הגיעו להצביע. זה כן, אבל הם היו הרבה יחסית, פחות נכון. קולות מבוזבזים במועד ג' מאשר במועד ב', שזה היה ממש אסון. אתה גם מסכים להערכה הזאת שעכשיו תהיה אחוז הצבעה גבוה יותר בכלל, בגלל שרוב הישראלים בכלל נמצאים בארץ. אין את כל המאות אלפים אחד, נמצאים בחוץ. אחד, שתיים, רוצים הכרעה. רוצים הכרעה. ולכן זה בהחלט יכול להביא לאחוז השתתפות גבוה בבחירות. בהחלט זה הערכה הגיונית לחלוטין. כן, גבריאל שטרית שואל, איך ניתן להסביר את ההתנגדות של גנץ לכל מהלך של ראש ממשלה, ויש פה עוד המשך, קורונה, סגירת מטטטטטטה. התשובה בגוף השאלה, גנץ. מעבר לזה, תראה, גנץ נכנס מהרגע הראשון לממשלה כסוס טרויאני, וגייס חמישי, והוא מטרפט כל מהלך שטוב וראוי. למה? משום שהוא הבין, וכאן הוא צודק, כשהממשלה נראית כלא מתפקדת, אפילו שזה בגללו, האשמה נופלת על נתניהו, והוא רוצה רק דבר אחד, להזיק לנתניהו, להביא לכך שבבחירות הליכוד יפסיד נתניהו את רשות הממשלה. זה המניע היחיד לכל מה שהוא עושה. תראה, הליכוד, ההצעות של הליכוד, הם בהתאם אחד לאחד להמלצות של הגופים המקצועיים. עכשיו, אתה זוכר מה אומרים לנו כל הזמן המחבלים התקשורתיים? מה זאת אומרת? יש שומרי סף. יש אנשים, אנשי מקצוע שצריך לפעול על פי העצות שלהם, על פי הידע שלהם, לא פוליטיקאים מושחתים ורקובים. אז הנה, נתניהו מאמץ
כל הזמן, מתחילת המגפה, את ההמלצות של האנשי המקצוע, ולכן, לפני שכחול לבן נכנס לממשלה, כל ראשי הממשלות, לא כל, אבל המון, היו מצלצלים לנתניהו לקבל ממנו הדרכה מה לעשות מול הקורונה, והעסק התהפך מהרגע שגנץ נכנס, וגנץ נכנס כדי להכשיל את הממשלה, כדי שהממשלה תיראה כבלתי מתפקדת, כי זהו צודק. במקרה כזה, קודם כל, האצבע המאשימה מופנית לנתניהו, למה? הוא ראש הממשלה, הוא אחראי. כן, רחל נגר גם נוגעת כאן בנושא של גנץ, ואומרת, גנץ העניק למוסדות התרבות 70 מיליון שקלים, זה לא שוחד בחירות, אבל זה לא גנץ. זה ראש הממשלה, אני מזכיר לך, רחל, הפגישה הזאת אז עם אביב גפן, שמייצג את האמנים, ואמר לו, אנחנו ניתן, זה שגנץ טיפס על זה, ומיד הוציא הודעה אחר כך, שאנחנו ואנחנו, ועם חילי טרופר, וטטטה, ופה. הוא כל כך עלוב האיש הזה, הוא כל כך עלוב. תראה, הוא היה לפני פחות משנה, ראש מפלגה, של 33 מושבים בכנסת, היום הוא נאבק בשיניים להישאר מעל אחוז החסימה, ואין שום ביטחון שהוא יצליח. זה הקריסה הכי גדולה של מפלגה מקום המדינה. הקריסה הכי גדולה. כלומר, תוך פחות משנה, מ-33 מושבים לאפס. סיכוי גבוה לאפס. כן. ערן יפה מבקש לשאול אותך, מר שפטל, מר שפטל, איזה יפה זה, כאילו אני עכשיו בדיון. משהו, משהו. דיון משפטי. מר שפטל, תאמר לי, האם זה טוב. אדון יפה פה מבקש שתצייר לו איך, הוא לא רואה, הוא אומר, אבל בוא תצייר לי איך שר מרכיב פה ממשלה. שר, אפילו אמרתי את זה כבר היום בתוכנית הזאת. ברגע, אין אף סקר שקר שנותן לגוש הימין עם, עם בנט פחות מ-59. במצב כזה, אין דרך בעולם ששר יכול להרכיב ממשלה. למה? כי הוא צריך את המשותפת ואת מרץ ואת מפלגת העבודה. אם החרדים מחליטים ללכת איתו, מה שלא נראה אין שום אבל נגיד... סיכוי בעולם. זה פנטזיות. היום שמעתי, את הנוכל הפרשני אברמוביץ' אומר ששר יכול להרכיב כל ממשלה שהוא רוצה. הוא רוצה, הוא ירכיב עם החרדים, הוא רוצה, הוא ירכיב עם הערבים. אצל מי זה היה שפטל שבמצע שלנו אתה יכול למצוא את כל מה שאתה רוצה, אתה זוכר? תראה, יש הרבה... זוכר בחירות הקודמות, אצלנו במצע, זה היה אני יושב בכחול לבן. אפשר, נכון, תראה, כל הרשימה של כחול לבן הורכבה ככה, שאפשר להגיד, אנחנו ימין, תסתכלו על הנדל והאוזר, אנחנו שמאל, תסתכלו על חיימוביץ' וכיוצא באלה. אמרתי כל הזמן שכחול לבן זה מיזם המרמה הפוליטי הכי גדול, אם כי הוא קרס הרבה יותר מהר ממה שמישהו דמיין מקום המדינה. לא היה מיזם מרמה פוליטי כזה כמו כחול לבן מקום המדינה, סלט בין אנשים כן. ששום דבר פוליטית ואידיאולוגית לא מחבר ביניהם. מצד אחד יש לך את האוזר, מצד שני את הפנאט השמאלני שבראש מעייניו היה להקים לנו יודנרט. ומעליהם הסתיימה לנו התוכנית, קצר וקולע שפטל. נכון, נכון, בקושי הרגשנו שהתחלתי. ככה זה, כן, ככה זה, שנהנים זה עובר מהר. תודה רבה שפטל, תודה רבה לכם הצופים, אחרינו עדן הראל, אחר כך סיכום החדשות, ועוד ועוד, המשך צפי המנה, ולילה טוב. We'll be right back.